אז יש סיפור שהתפרסם לאחרונה, הייתה אישה שלא עלינו 10 שנים לא היה לה ילדים. והיא החליטה עם בעלה שהסגולה שלם זה קבר רחל. כולם מכירים, יש רב מאוד צדיק, רבי יוסף יואל כאן קוראים לו, הוא 32 שנה לא היה לו ילדים, הוא אח של האדמו"ר מתולדות אהרון, 32 שנה לא היה לו ילדים, וב5 שנים האחרונות הוא החליט שהכוח שלו זה יהיה בקבר רחל. כל בוקר יש אוטובוס ב5 לפנות בוקר בכל מלכי ישראל, קם 163, היו הוא ואשתו עולים לשם, הם כהנים, אסור להם להיכנס לקבר, היו עומדים בחוץ, מתפללים וחוזרים. הוא היה מתפלל שם, לפני 50 שנה נולדו לו תאומות, הם נולדו פגיות, לאחר שהם עברו דבר ראשון לנו לקח אותם, לקבר רחל, להגיד לאמא רחל תודה רבה, אחת הבנות נקראה, כמובן, רחל. אז הייתה אישה אחת, לא עלינו 11 שנה לא היה לה ילדים, והיא החליטה, הכוח שלי נמצא בקבר רחל, בה התפללה בקבר רחל ואמרה, אני מקבלת על עצמי בלא נדר, שאם אני אזכר ויוולד לי בן זכר, אני מזמינה את אמא רחל, אסור להזמין, אני מודיעה לאמא רחל, שהיא תבוא לברית, ניתן לה קוואטר. טוב, בעזרת השם, זכתה, נולד לה בן. בא יום לפני הברית, לקחה פתק, כתבה, אמא רחל אני מודיעה לך, מחר יתקיים ברית באולמי בית ישראל, הנך מוזמנת, תלתה את זה על הקבר. למחרת מספרת אותה אישה, הייתה שם אישה עם בגדים לבנים, שלא היא ולא בעלה ידעו מי היא. הייתה שם בברית. הם עשו הסרטה לברית. בברית העבירו, עשו מה שנקרא חייקה. העבירו מאישה לאישה את התינוק. בין היתר אותה אישה לקחה. אז בווידאו, שמעבירים את הווידאו, רואים את התינוק באוויר. לא רואים שאותה אישה מחזיקה, לא רואים את אותה אישה. הם עשו זכר לאותו ברית, עשו תפילת הדרך, כתבו תפילת הדרך, זכר מהברית שמשפחת זו בזו. שבוע לאחר מכן היא באה לקבר רחל, רוצה לראות מה קורה עם הפתק שהדביקה. מה היא רואה? הפתק לא נמצא. תפילת הדרך שהם חילקו דבוק שם. הכוח של אמא רחל. סיפר נהג הסעות, שהוא לקח תיירים מחוץ לארץ, לקברות צדיקים. היו במירון, היו ברבי מאיר בעל הנס, היו בצפת. חלקם היו דתיים, חלקם שאינם דתיים. היה שם אחד, לא רק שהוא לא היה דתי, הוא היה פשוט אנטי. כשהיום מגיעים לקברי צדיקים, הוא לא היה יורד. זה פשוט לא עניין אותו, זה אין לי שום קשר לדת, אין לי שום קשר ליהדות, אין לי מה לעשות בקברי צדיקים. הם הגיעו לקבר רחל. הפעם הוא נמשך, הוא החליט שהוא יורד. במקרה, אין מקרה בעולם, בורא עולם, הביא לה שם כיתה חסידית. יש שיר מאוד מפורסם, של האשכנזים ששרים ואני בבואי מפדן ארם מתה עליי רחל, שמספרים על רב חיים שמולביץ. רב חיים שמולביץ שהוא הגיע לקבר רחל, הוא אמר, אי רחל אמנו, אמא רחל, בורא עולם אומר לך, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעת יהיה שכר לפעולתך. בורא עולם אומר לך, אל תבכי אמא, את לא צריכה לבכות. אבל הבן של החיים אומר לך, אמא תמשיכי לבכות, אל תשמעי בכל בורא עולם שאומר לך מיני קולך ובכי, תבכי ותבכי עד שאנחנו נזכה להיגאל. אז חיברו על זה שיר עם המנגינה מאוד מאוד מרגשת, ויין מאמה ויין טינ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 
הרב עומד איתם והוא שר. הגיע אותו אנטי, נמצא ובדיוק שרים את השיר הזה. כולו התרגש והתחיל לבכות. ואז הוא קורא למלמד החוצה ואומר לו, מוציא לו $500, נותן לו, אומר לו, זה תרומה לתלמוד תורה. אני רוצה לומר לך, אני עברתי את השואה, אותה השואה גרמה לי לכפור בקדוש ברוך הוא. עזבתי את הדת, עזבתי את הכל. שהגעתי פה לקבר רחל, ניגנת את המנגינה הזאת, אתה החזרת אותי 60 שנה אחורה. החזרת אותי לחיידר, אני נזכר בשיר הזה שהיינו שרים בחיידר. אני רוצה עכשיו לקבל על עצמי תפילין. הוא ביקש מהנהג, קח אותי לחנות של תשבישי קדושה. הנהג ביקש ממנו, תשאיר לי את הכתובת שלך, את הטלפון שלך, שנהיה בקשר. מספר הנהג, כעבור שנה התקשרתי לה, שאלתי אותו, נו, מה קורה איתך? אומר לו אותו חילוני, קיבלתי על עצמי עול תורה ומצוות, הכשרנו את המטבח, הכנסתי את הילדים לתלמודי תורה, כולנו חזרנו בתשובה. כל זה בזכות מה? אמא רחל. התפקיד של האמא, אומרת הרש"י בפרשת חוקת, תבוא האם
ותקנח צועת בנה. באה האמא, מנקה את הלכלוך, את התאומה שיש בכל אחד ואחד, מכשירה אותו ומנקה אותו. זה האמא רחל שהשבת היה יום פטירתה. ואני בבואי מפדן עלי מהדרך, ביחו בסלחם שוכן מקום קדוש עיקר הירך, אוהל קטן ששופכים בו דמועס בשעס צער בשעס מוכו. סמוך ונראה לירושלי נראה קוידש, ביהוד אלף מחשבון בערב חג וראש חוידש, באים היהודים להתרפק אצל ממרוכו. לפני רבו יסבשונים ביום באים, נכנס שם הגאון רב חיים שמואל לויץ ראש ישיבה סמי, ומסביבו תלמידים לכוי לוי גוי ורווי ילך. רב חיים פורץ בבחימר ואומר גיטריית הירם ממר, בוודאי כבר שמעת את הבקשה מרבוי נדהלמר, שאומר לך רוחו רוחו מיני מבכי קוי ילך. אבל אני חיים דן ליבקינד אומר לך ואין ממר ואין, ועד עמך רחמים שעמי לפני מלך בואי לנפש כל חי. ואוי ואין מרה ואין שער דמו איסלוי נינה לי שיואי מה לצור איסאי נגדאי. תאיר מרה רבויס בונויס וסיכויין ויאטוליס, עד מתי דישי קינדר עוד התגלגלו מגוליס לגוליס, ממצרים בובל ספרד והדבר שהבירה שיהיה עינייך יראיס אפזירה, שלא ידעו עוצה ונגע פיצה וחבירה. אוי תאיר ממה רבו יסבונו יסו שיחו יר ויאטוליס, עד מתי דישי קינדר עוד התגלגלו מגוליס לגוליס, ממצרים בובל ספרד והדבר שהבירה שיהיה עינייך יראיה ספזירה, שלא ידעו עוד צער ונגע פיצה וחבירה. יהודים מבקשים לבוא ולהתפלל אצל האמא בסכנינים, וגם אצל יוסף הצדיק אצל הבן זקינים, אבל להתקרב אל האוהל לב כל אודום זויכם, ובן יויש וטייבל אין פה יצפה ומויכם. ואילוי רב חיים מצאי כבייכם, ואין אמריים ועד עמך רחמים שעמי לפני מלך בואי לנפש כל חיים. ובוודאי לקפליקטה מה שכתוב מפורש בפסיקטה, שרוח לימינו נקברה בבית לחם על פי הדיבור. יעקב וביני טעם בונה יסידים לחזור מן הגוילה, הם יבקשו להתפלל בזמן של שמחה
וכשיש חלילה חוילה ורוחו תעמוד לפני השם כשליח ציבור לאמא מספרים סוירס טויבס בזמירויס ושירים לאמא מגלים בשקט כל צער ויזירים והאמא מבקשת בתפילה בדימה בחום בפרט רוח למייני שבקשה רחמים לפני מילך נסגור מיד נסגר גלי רחמוב ואמר בשביל רוחו אני מחזיר את ישראל מקוימם ויהי לי גממה זה הרי בוודאי גיטי סבורם מכמוך מרגישה מה נקראת אישה קורה בוודאי תבקשי על היו יושבים בצער ובנימל קייני פסח לו נשאר מתי נזכה לשמוע בכי של תינוק והנה בויכה הנער תייר ממה, זה הרי כבר מזמן לא גרויס חידיש שהאימא לבד עומדת בעבדו ולב קידיש והילדים שואלים ההוידו וניחה יסגדל ויסקדוש מי ודעת אינים לבית משומיים מראים או אימא יקרה כל עין לך מצפה אפילית חינוסך לפני מילך מרפה וירחמכו הלמכו מסגוילים צוימך נאיפלים ורויפך חיילים בפרט המחלה הנורא שלא חסה על הקטנים ממגדוילים ולא נוותר לבקש חליל וחס על צער השכינה גובוליסט הדס צניאס אויסו ברוחל למדנו במסכס מגילה נשאר בדלת דמה של תוירה בתוך מיני ים סגילה לא נכרע למודרניזציה רק בדרך הסלילה אוי מלא רבה שצוחם כשאבי בועס השומיים מפתוחם לידי שקינדר פנוסה נעמד רבוכם פנוסה וחלקונה בלי מכשויל ותקודה ישיועץ ונחומויץ סלקויץ יין מונה יבקולוי ויומייני משיח צדקה הנה לא צר ויוגן נאין, נאין, נאין מדבסטף הגניגן סוסיין וסמכו יסיגן ויומה כל אום ומיין ומיין